CNPR este de acum înainte naționalizat de adevăratul popor român și nu va mai prezenta filme și gălești de la Hollywood, Sodoma, lumii moderne. Ne-au vânat. Ne-au înfometat. Ne-au omorât. Poliția română. Armata română. Nu nemții. Românii. Vecinii noștri. ניצבת בפנינו השאלה כיצד יש למהוג בילד יהודי אשר ערק משירותו הצבאי על מנת לקחת את הצדק לידיו. פשיזמו אמורית. שיוסטיציה. בקיץ 41, כוחות צבא ומשטרה רומנים יצפו 150 אלף יהודים. אתם יכולים למצוא אותם ולשפוט אותם. אנחנו בונים כאן מדינה. העולם שתק והעולם היהודי שתק, למה? תנו למטרות! לשכוח. הם אנצ'רקט. לא! שילך לגיהנום. אנחנו גיהנום. וכמה? אולי צדק?